ראש השנה, התחלה מהסוף. לפעמים משהו נגמר, עובד מחיינו. זה יכול להיות כל דבר שחשוב בעינינו. כשזה קורה, אנחנו נופלים ומתכנסים בתוכנו. אנחנו מתמקדים באפלה, בכאב, ביגון. אמא, ככה בדיוק הרגשתי ביום שבו בחרת ללכת. אז בחרתי להגיע לכאן היום, ערב ראש השנה, כי זה מרגיש לי כל כך נכון. מקום שמייצג את הסוף שמתוכו נוצרה התחלה חדשה. ובמקום הזה אני בוחר לראות את הטוב יחד עם הכאב. אני מתבונן קדימה ולוקח איתי את כל הערכים שספגתי ממך. מתוך האמונה הזאת, מתוך הידיעה הזאת אני מתקדם הלאה. אני מזדקף וממשיך קדימה כדי ליצור אור חדש ונפלא מתוך האפלה. אני מאחל לכולם שנה חדשה וטובה, שנזכור את השנה שחלפה ונוקיר תודה על כל מה שהיה בה, שנלמד מכל התלאות שהביאה איתה וניקח איתנו כל אחד את השיעור האישי שלו, שנדע לחלום את המציאות שאנחנו באמת רוצים לעצמנו, והחשוב מכל, שנמצא את הדרך להגשים. אני מאחל לכולנו שנה טובה ובעיקר שפויה, שנה שתחזיר לנו את האור לעיניים, את האחדות והערבות, שנה של בריאות, שפע, הדדיות. בשורה התחתונה, שנה שבה נחזור להיות בני אדם טובים, ושנבין שרק ביחד מנצחים. שלכם, אייל.